make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. More than power, power. הזדמנות לאוקראינה! אגם חביב לוקח את הכדור הזה, זה לא נגמר! עכשיו בתוך הרחבה, זה מסוכן, זה מסוכן, איזה יופי של סיבוב היה שם של ברנגל. תראה כמה זמן, תראה כמה זמן. ירידה יפה מאוד של אגם חביב. ירידה מצוין של אגם חביב, באמת נקעה פה כדור גדול. צירה גדולה של אגם חביב. Yeah.
one more and more.